את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. מוכרחים להמשיך לנגן, מוכרחים להמשיך לנגן, מפני שאת המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. עשור ראשון גדל בנתניה, נסלח. עשור שני, כן רמתיים, מבורך. עשור שלישי, הרחיב הדעת והכיס, הכרח. עשור רביעי, עודד את הילודה, נמאח. לעשור החמישי החל תחילתו של קטיף הפירות. לעשור השישי, הכנה לבאות. לעשור השביעי, מרגוע הולם. לעשור השמיני ואילך, מנוחת הלוחם. יש לנו שתי דרכים לנגן. אחת לפי תווים כתובים מראש, ולפעמים אין תווים, וצריך לנגן בלי תווים. מאחלת עוד הרבה עשורים עם תווים ובלעדיהם, שנים בריאות, טובות ועשירות ברגעים יפים ומשמעותיים. מוכרחים להמשיך לנגן, מוכרחים להמשיך לנגן, מפני שאת המנגינה הזאת אי אפשר.